שר החינוך בנט הודיע על מאמץ שימשך 5 שנים. זהו טווח השאיפה שבמהלכו יוכפל או ישולש או ירובה מספרם של התלמידים בתי הספר התיכוניים שלומדים מתמטיקה 5 יחידות, ולצורך זה הוא מעמיד אמצעים ומקטין את הכיתות, כיתות מיוחדות של 6 ילדים. מאמץ מיוחד יושקע בילדות או בנערות שרוצות ללמוד מתמטיקה. מדוע? מפני שמתמטיקה זה העתיד שלנו, והוא רואה בזה בעיה אסטרטגית ממש. פרופסור יערה בר-און, שהיא נשיאת אורנים, המכללה האקדמית לחינוך. פרופסור בר-און, את חושבת שגם מתמטיקה זה באמת חשוב? תשובה אחת היא שאין מספיק מורים טובים ל5 יחידות, ועכשיו אנחנו לקראת פרישה לגמלאות של קבוצה גדולה מאוד של מורים למתמטיקה, ועולה השאלה אם אפשר יהיה לבצע את הרפורמה הזו, כשאין, בתי הספר מדווחים על מחסור במורים ל5 יחידות, שצריכים גם לדעת איך ללמד וגם לדעת את החומר ל5 יחידות. הסיבה השנייה היא שאם הקבוצות הן קטנות מדי, לא כדאי לבית הספר לפתוח קבוצה, ולכן הידרדרנו לכך שרובם עושים 4 יחידות. על זה מנסה בנט בתוכניתו לפצות. נכון. את גם תומכת, אבל לפחות את תומכת ברעיון הזה שמתמטיקה היא חשובה. שזה חשוב ללמוד, וחשוב גם ללמוד 5 יחידות. אי אפשר להתנגד. אבל את קובלת על זה ששר החינוך... כתוכנית דגל יחידה. כתוכנית הדגל היחידה, כן. לא, אולי לא היחידה, אבל כתוכנית הדגל המפורסמת, הזו שעושים לה מסיבות תונאים ורצים איתה והכל, היא שעוסקת דווקא במגזר החינוכי הזה, ולא במטרות שהן הרבה יותר רחבות של... נכון. נתתי לך גם את התשובה. תודה רבה לך על העזרה. אז ראשית, נכון, אי אפשר להתנגד למתמטיקה, אבל כמות החשיפה, יחסי הציבור, אם אנחנו צריכים באחוזים, היינו צריכים לתת יחסי ציבור גם לנושאים אחרים. ואני משלבת ביחד תמיד את אהבת החוכמה ואהבת הזולת, שזה ערכים... של באמת בין אדם לחברו, כלומר, איך עלינו להתנהג כבני אדם כאשר אנחנו חיים בחברה, ומה לעשות, כנראה שהאדם הוא חיה חברתית, ואיך האדם כחיה רציונלית שמשתמשת בתבונה, ויכול להיות שיש באמת איזו תבונה אוניברסלית ששותפה, שאנחנו כולנו שותפים בה, איך אנחנו יכולים להשתוקק אל החוכמה, זה לא אומר שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים הכל, אבל אנחנו רואים את ההשכלה כסלע קיומנו, לא פחות מאשר את המתמטיקה, וההשכלה היא חייבת להיות מגוונת, וחייבת להתייחס לפחות באופן עיקרי אל המקצועות ההומניסטיים, שבהם אנחנו לומדים על התרבות שלנו ועל התרבות של אחרים, אנחנו לומדים לנהל יחסים עם העולם. אבל השאלה היא בסדר. אני לא חושב שיש מישהו שלא מסכים, הרי לכל הערכים האלה שאתם מדברים. אנחנו מקצים כסף, אנרגיות ויחסי ציבור. אם אתה אומר שהחינוך נמצא במצב שהוא טעון תיקון. לגמרי. עברנו כמה רפורמות רציניות מאוד בשנים האחרונות, רפורמות מקיפות גם, שגם עלו הרבה כסף, גם זעזועים בחינוך, כל מה שרוצים, ולא תמיד זה הניב את התוצאות שרצו, חלק אולי כן, אני לא כל כך בקי בתוצאות. יש עלייה מסוימת במעמד המורה, וגם בשכר המורה. כן. אוקיי, עכשיו נכנס שר חדש, והוא אומר, הוא מנסה לבדוק איפה אני יכול לעשות שינוי שיהיה באמת שינוי. שינוי שהוא מורגש, שהוא מדיד, כי בחינוך קשה בכלל להשיג את הנושאים המדידים האלה, שאפשר למדוד אותו בעוד 4 שנים, תראו שיש כפול תלמידים ב5 יחידות. ושהוא לא יזיק לקריירה הפוליטית העתידית שלי, כי אנחנו מבינים שזו בעיה. זה לא נורא. זה לא נורא. אני יכול לבקר את בנט על 1001 דברים, לא על זה שהוא גם רוצה ליהנות בקריירה הפוליטית שלו. הבעיה היא שברגע שאנחנו מדברים על ערכים, על מוסר ועל השכלה, מה ראוי או מה יהרה גובל יעבור, אנחנו חייבים ללמד את ילדינו, זה נושא כל כך שנוי במחלוקת, גם מחלוקת פוליטית, חברתית, ערכית, כל מחלוקת שרק תרצה, שכאשר... חוץ מ5 נקודות מתמטיקה, שזה לא שנוי במחלוקת. נכון. אבל אני אומרת, אין מה לעשות, חינוך זה דרך חתחתים, המאמורות הן רבות, אנחנו חייבים להתייחס לנושאים הבעייתיים ולשאול מה זה אומר לחנך. התוכנית הזאת היא תוכנית שבמקומה, מה שחשוב בה זה גם יחסי הציבור שלה, ולא כדי ששר החינוך יגזור אליה קופון, אלא כדי שהציבור בארץ יהיה מודע לחשיבות של לימודי מתמטיקה ולעובדה שהמשרד עושה כל מה שאפשר כדי לקדם אותם. אנחנו חייבים לסיים. אני רק חייבת למחות. יש מורים שהגיעו מההייטק, זה לא בהכרח שהם יהיו טובים, אבל אפשר להעביר אותו מסלול, וזה מה שאנחנו עושים במכללת אורנים. תודה רבה. תודה רבה לכם.